שלום לפרקליט המדינה לשעבר, שי ניצן. שלום וברכה. כה אמר השבוע עורך דין משה סעדה, המשנה לראשת מח"ש, ראש מח"ש בעבר, אמר כך, בפרקליטות עובדים עבריינים בשירות החוק. אמר כך, האמת היא לא נר לרגליו, לרגליך של שי ניצן, מסמן מטרות ומגיע אליהן גם במחיר עיוות דין. אלה האשמות חמורות מאוד. טוב, אני מציע לא להתייחס להאשמות כסיסמאות, אלא להתייחס בעיקר לטענות הספציפיות שהועלו, כי הוא הביא שורה של פרשות. אני כבר מודיע לך שזה היה בליל של שקרים, סילופים, חצאי אמת וזה הזיות. ולפני שאני מתחיל, אני רק אגיד, אין לי שום כוונה לדבר על סעדה האיש, הוא לא מעניין אותי כאיש, אבל הציבור חייב להבין שזה לא מדובר כאן באיזה פרקליט שסיים את תפקידו, פרש, ועכשיו הוא יוצא ואומר את מה שעליבו. אלא פותר. מדובר באדם, כמה דברים. א', עד 2018 עבדתי איתו המון שנים, היה נהדר. ב-2018 אני וצוות שלם בוועדה לא בחרו בו כמנהל מח"ש, פתאום הוא התהפך והתחיל להטיח האשמות וטענות ופתר במלחמה. אחד. שתיים, אחרי שאני פרשתי, לפני שנתיים וחצי, הגיעו למסקנה שאי אפשר לסבול את זה יותר, והאיש פותר. שלוש, הוא ערער על הפיתורים, שזה מין הליך שאפשרי, ולפני שבוע הוא משך, ולפי מה שקראתי בתקשורת, הוא הודיע שהוא מושך את זה כי הוא רוצה להתמודד לכנסת, ואז הוא חייב... אז זה הכל פוליטי, אתה אומר? אני אומר, זה הכל אישי ופוליטי. אבל רגע, אז אם נחלק את מה שאמרת... אבל אני מציע להתייחס לטענות אחת אחת. אנחנו לא נתייחס לטענות אחת אחת, אבל קודם כל, אם ידעתם, לפי טענתך, שיש בעייתיות בהתנהלות שלו לכאורה, מדוע... הוא עדיין היה במערכת, זה דבר ראשון. ודבר שני, זה שאדם הולך לפוליטיקה לא אומר שכל מה שהוא אומר הופך לשקרי באותו הרגע. אז ושלום. אז בואי נלך לשתי השאלות. השאלה הראשונה, אם היית יודעת כמה זה קשה לפטר אדם בשירות המדינה, לדעתי זו אחת הבעיות בשירות המדינה, אנשים שעושים דברים איומים, קשה מאוד לפטר אותם. מה זה דברים איומים? מה אלה הדברים האיומים? אנשים שחותרים תחת המנהלים. לא, הוא באופן אישי, חתר תחת המנהלים. אני אספר לך. שבועיים בערך לפני שסיימתי את תפקידי, אני קיבלתי איזו ידיעה. מה זה ידיעה? סיפרו לי שהוא מסתובב במח"ש, שהוא הסגן מנהל שלה, משמיץ את פרקליט המדינה, אומר שהוא ינקום בפרקליט המדינה, עושה תעמולה להצביע לליכוד, דברים, לא שמעתי דבר כזה. עכשיו, אני לא האמנתי. קראתי לו. אמרתי לו, משה, תגיד, אומרים שאתה משמיץ אותי, הוא אומר, האמת נכון. אמרתי, אומרים שאתה מנסה לשכנע אנשים להצביע לליכוד? הוא אומר, נכון, מה הבעיה? אמרתי, מה זה מה הבעיה? בפרקליטות, הנושא של לא להיות פוליטי, כל אדם יש לו את הדעות שלו. זה לא בית דין משמעתי? זה לא עמדה למשמעתית? אני יכול להיות שטעיתי, תמיד שואלים אותי איפה טעית, אני יכול להיות שטעיתי שלא התלוננתי לנציבות. אני הייתי דקה לפני סיום תפקידי, אני אמרתי לו, תקשיב, זה בלתי נסבל, הוא הבטיח לי שהוא לא יעשה את זה יותר. שי ניצן, אבל בדברים שהוא אמר בריאיון השבוע, הוא אמר דברים מאוד חריפים עליך, ואני שואל, איפה תביעת הדיבה, אם הוא בא ואומר, האמת היא לא נר לרגליו של פרקליט המדינה, איפה תביעת הדיבה? תקשיב, אם כל מי שהיה אומר עליי שקרים... זה לא כל מי. לא, זה כן כל מי, כי גם כשראש ממשלת ישראל לשעבר אמר עליי דברים שקריים... אני לא טבעתי אותו דיבה, אבל אני באתי לאולפנים והראיתי בעובדות איפה הדברים לא נכונים, ואני מציע להתרכז, תתעלו טענה טענה. בוא נצלול, הנה טענה, הזמנת, קיבלת. בוא ניקח את... הטענה היא שטייחתם פרשיות משיקולי תיקי נתניהו. על הרג אבו אלקיאן, סעדה מצטט אותך, שכאילו אמרת כביכול, אמנם המפכ"ל התנהג באופן שערורייתי, אבל יש אינטרסים של מדינה, ועוד מצטט אותך, ולא תרצה לשמח את מי שרוצה ברעת מערכת אכיפת החוק. האם אמרת יש אינטרסים של מדינה? האם אמרת לא תרצה לשמח את מי שרוצה ברעת מערכת אכיפת החוק? בוודאי, אבל... אמרת כן? תקשיב, אני כתבתי מייל. היה סיפור שאין לו שום קשר לשאלה אם אבו אלקיאן חס מפשע או זה. היה איזה פרשה, סכסוך, תקשורתי, בין המפכ"ל למח"ש. המפכ"ל האשים את מח"ש בהדלפות... אני נתתי גיבוי למח"ש, אבל אז ראש מח"ש רצה שאני אצא פומבית חזיתית נגד המפכ"ל. אמרתי לו, זה לא דרכי. המפכ"ל התנהג בצורה שערורייתית, אבל זה לא אומר שאני אצא בפומבי, אין לזה שום קשר. מה זה לא תרצה לשמח מי שרוצה ברעת מערכת אכיפת החוק? נדמה שכביכול זה נתניהו שיצא נגדכם באותם שנים. נדמה לך, כי כל דבר במדינה הזאת הפך להיות כן נתניהו. לא, שנייה, תנו לי רגע. תמר, משפט אחד. הייתה תלונה על זה לנציב הביקורת על הפרקליטות, לדוד רוזן. הוא בדק וקבע שאין שום קשר בין המשפטים האלה שאני, מה זה אמרתי? כתבתי אותם במייל,
לבין פרשת נתניהו. אתם מוזמנים לקרוא בהחלטה. אז מי זה אותם אנשים? אז למי אתה התכוונת? אני אמרתי שדרכי, אני לא אצא לסכסוך פומבי נגד המפכ"ל, אני דיברתי עם המפכ"ל דאז. אבל למי התכוונת? אני עונה לך. אני עונה לך. אני אמרתי, יש מספיק אנשים שרוצים ברעת מערכת אכפת החוק, ואני לא חושב שפרקליט מדינה ומפכ"ל... למי אתה התכוונת? כל החשודים, כל האנשים שטוענים טענות איזה, יכול להיות שגם נתניהו, על ראש הגנב בוער הכובע, אני אמרתי נתניהו לא כתוב, אבל רוזן קבע במפורש, אין שום קשר לנתניהו, זה לא נאמר ולו במילה ולו ברמז. אז רוצים לסמוך על רוזן, בבקשה? לא רוצים, מחליטים תיאוריית קונספירציה, אדון סעדה אומר, זה נתניהו, מה פתאום? זה לא קשור, זה לא היה, והנושא נבדק וטענתו נדחתה. אם נחזור, אם נשאר בפרשה הזאת, סעדה אומר, היה שם שיבוש, היה שם טיוח בתוך המשטרה. למה אתה, כפרקליט מדינה, אם אתה אומר, בסדר, רציתי שזה לא יהיה פומבי, למה לא להוציא לפחות הודעה רשמית, האיש הזה הוא לא מחבל? שנייה. בואו נבדיל. הוויכוח שהיה, שבהקשרו אמרתי שהמפכ"ל התנהג באופן שערורייתי, כתבתי במייל פרטי שדלף, מעניין מי הדליף את זה לעמית סגל. טוב, שדלף, מה? אנחנו בעד הדלפות. אתם בעד הדלפות, אני נגד, אבל בסדר. אבל בואי נדבר לגופו של עניין. הייתה טענה של המפכ"ל שאמר, האיש מחבל. הייתה טענה של מחס סעדה שאמרו, האיש חף מפשע. העניין הגיע לפתחי, ואני אמרתי שני דברים. א', קבעתי, על סמך חומר הראיות, יש אינדיקציות לכאן ולכאן. דבר שני, אני אמרתי, אני לא צריך להחליט בזה. אני צריך להחליט אם להעמיד את השוטרים לדין, והחלטתי שלא. הוגשה עתירה לבגץ, גם זה דבר שאף אחד לא אמר, הוגשה עתירה לבגץ נגד החלטתי לא לקבוע שהמנוח אלקיין חף מפשע. מה אמר בגץ? כתב 32 עמודים, ניתח את כל התיק, וקבע שהחלטת פרקליט המדינה שי ניצן סבירה לגמרי. בגץ לא מתערב, אין... שי ניצן, כי אתה יודע לא, שבגץ גברתי. לא מתערב כמעט. האם אתה היום יכול להגיד... מה אתה חושב היום? לא, אתה אני חושב אותו... האם היום אתה יכול להגיד שאבולקיאן הוא חף מפשע? למשפחת אבולקיאן שצופה. אני לא יכול להגיד, כי אני חי לפי ראיות. הראיות היו... יש משהו אחר? יש ראייה אחרת לגבי אבולקיאן? אבל תקרא את... אני עונה לך. תקרא את פסק הדין בבגץ. גם בגץ קבע שיש מצד אחד ראיות שמצביעות לכיוון של לא חף מפשע, ומצד שני ראיות חף מפשע, אבל בגץ בהקשר הזה לא נוח להיטפל לשי ניצן. אני אמרתי ואני עומד על דעתי, מבחינתי כל אדם הוא חף מפשע עד שלא הוכח אחרת. אבל אם שואלים אותי האם לפי הראיות בתיק הספציפי אתה יכול בוודאות לקבוע שהוא לא היה מחבל, אני אמרתי יש עמדה לכאן ולכאן. פרשת ריטמן, סעדה מתאר ישיבה אצלך שכולם חושבים ש כן צריך להגיש כתב אישום, ואז פתאום, לא בטוח, אולי דין משמעתי, ואז רוצים לסגור את התיק. והוא אומר, אתה התהפכת בגלל שריטמן חקר את פרשת המעונות, והנה שוב ענייני נתניהו נכנסים לעניין אני הזה. אני שמח שהשאלה הזאת עולה, כי זה קל פשוט וישר לענות את זה. במקרה הספציפי הזה הייתה מורכבות ראייתית, ובנוסף הייתה שאלה אם זה מתאים להעמדה לדין פלילי או משמעתי. בסוף לא זה ולא רגע, זה. רגע, שנייה. אני, עמדתי הייתה שזה לא מתאים לדין פלילי. המשמעתי עבר תקופת ההתיישנות, ולכן אני אמרתי, צריך להעביר את זה למפכ"ל, שינקוט צעדים מנהליים. לא הגנת על ריטמן בגלל שהביא לך את פרשת מעונות, בגלל שאתה מחפש את נתניהו, אני מצטט את סעדה, כן? חברים, רוחו של סעדה. היום כל דבר נהיה רק ביבי, רק לא ביבי, זה דבר אידיוטי שאין כמותו. אז עוד בכלל, החקירה היחידה שהייתה אז, הייתה מעונות. מה הקשר? כי ריטמן חשב, כי ריטמן עצמו אמר, הוא חשב שנתניהו שלח לו בעצם וגרם לכל הפרשה הזאת. ידעתם? אם הייתי חושב שריטמן צריך לעמוד לדין פלילי, בדיוק כמו שהעמדתי שורה של ניצבים אחרים לדין פלילי, גם הוא היה עומד לדין. אין לזה שום... ונניח שהייתי מעמיד אותו לדין פלילי, אז מה, חקירת נתניהו הייתה נפסקת? הוא פיקח מלמעלה, הייתה חקירה, זה טענה מופרכת לחלוטין. רגע, לפני שמשיך... לא, כל דבר אומרים, איפה קשור ביבי לתיק הזה? רגע, אז אני חייבת לשאול אותך, לפני שמשיך בפרשות, דובי, סליחה, אם באמת סעדה, כל מה שהוא אומר, אתה אומר, זה לא נכון, וזה לא נכון, וזה לא נכון, למה הוצע לו לעבור לתפקיד יותר מתקדם? למה הוצע לו שורת... לא הוצע לו שום תפקיד יותר מתקדם, לא היה... למה לא הוצע לו לעבור? לשבק הוא אומר שהוצע לו לעבור. תמר, זה שבן אדם אומר, וכמו... בואי, אתה יודע, מיד אני אענה, אבל בואי ניקח פרשה שמאוד מסעירה. פרשת ניר חפץ. או.
שהוא מספר... בוא, זה פרשה מצוינת לדבר עליה. אנחנו פה כדי לשאול את השאלות, לא כדי שאתה תשאל אותה. אני, בבקשה, אתם לא רוצים שאני אתייחס לניר חפץ? ניר חפץ, אני רוצה שתייחס, אני רוצה לחדד את עניין ניר חפץ. בבקשה. עושים לניר חפץ תרגיל חקירה, ללא ספק אי אפשר להיכנס למה הוא תרגיל החקירה. וניר חפץ, נכון, במשפט אומר, לא תרגיל החקירה הוא זה שכנע אותי להיות עד מדינה. אבל תרגיל החקירה הזה, כמו לקוח, ממדינות נוראיות ואיומות, עשו לו שם ניסיון סחיטה. למה אתה לא העמדת לדין את החוקרים? האם אתה ידעת על התרגיל הזה? על פי סעדה, ברגע שזה קורה, אתם מקבלים על זה התראה. אז בואו ניקח את הסיפור קודם כל, כי באתי כאן להגיב על טענות סעדה, ונראה, זה דבר מאוד פשוט להראות. ניר חפץ נחקר בפברואר 2018. בחמישה במרץ 2018 הוא חתם על עד מדינה. בזה נגמרה החקירה. אומר סעדה, קיבלנו בזמן אמת מתוך חדר החקירות, מישהו שמספר על התרגיל. שוטר שאומר, יש תרגיל, אני הלכתי, או אמרתי ללכת למנהלת מחש, מנהלת מחש סרבה לתת לו חסינות. נשמע באמת נכון. תמוע ובעייתי. מה לעשות שמנהלת מחש נכנסה לתפקידה? חודשיים אחר כך. אז הוא התבלבל, תקופה... והיה מנהל מחש. הוא התבלבל, הבנתי. לא היה מנהל מחש, הוא היה מנהל מחש. הוא היה ממלא מקום מנהל מחש. אז מי לא אישר את זה? אולי הוא לא אישר לעצמי. מה נתחל תרגיל לחקירה? רק שנייה. קודם כל, הסיפור הזה ממחיש... קל נורא לשקר ולהטל בציבור. הוא שקרן? הוא שקרן, ועוד איך. והוא שקרן ונקמן ופועל מאינטרסים אישיים. אז הוא אומר עליך שהאמת לא נר לרדך, אבל אני מוכיח, אתה אומר עליו שהוא שקרן? אבל ידידי, אני מוכיח. הראיתי לך מקרה שקל מאוד להראות בעזרת תאריכים. אתה שמעת יחד איתי, או שמעת כמוני, את איך הוא מתאר שהוא בא למנהלת מחש, והיא אמרה, לא ניתן לניר חפץ זה, או שהוא, סליחה, שוטר מטעמו. אז אפשר להגיד, גם אני יכול להגיד עליך שקרן, אתה תגיד על השקרן, אבל אני יכול להוכיח. אני יכול להוכיח גם במקרה הזה, גם במקרים אחרים, שנייה. אז מה עם תביעת לשנה באמת? בוא נחזור לשאלה הקודמת. אם אתה יכול להוכיח, קח אותו לבית משפט. כמו שאמרתי, לא את כולם, אל תתבע את כולם, תתבע את סעדה שעשה לך חתיכת גריל שם. הוא עשה לי, אני לא יודע מה זה גריל, הוא עשה לי עוול, אבל לצערי הוא לא היחיד, וכמו שאמרתי לך, רבים וטובים ובכירים הרבה ממנו, וכל אדם מחליט איך הוא מתמודד. אני מתמודד עם זה על ידי זה שאני בא לכאן וחושף את שקריו ואת הסילופים שלו, ונדמה לי שגם אתם נותרתם פעורי פה. שאלה, אתה ידעת על התרגיל שאני רחפץ בזמן? מה פתאום? א', אנחנו לא, למרות שאומרים, יודעים הכל, הוא תקין בעיניך? התרגיל תקין בעיניך? שנייה. אני לא ידעתי על התרגיל הזה בזמן אמת. אני חושב שההגדרה שהגדרת מדינות מזעזעות היא לא מתאימה, אבל הנושא הזה תלוי ועומד בבית משפט. אנחנו חיים במדינת חוק. אני לא אכנס, אמרתי את זה מראש, אני לא אכנס למה שקורה במשפט נתניהו. אם בית המשפט יחשוב שהתרגיל פסול, הוא יאמר את זה, הוא יקרא לנקוט צעדים, אני חושב שצריך להאמין בבית משפט. לא משה סעדה, רז נזרי אמר לתמר אלמוג בריאיון לפני שבועיים, המערכת לא טובה בלהודות בטעויות, אומרים שמקבלים ביקורת, אבל תכלס לא באמת משנים את המצב. וזה לא אדם שהודח ולא פותר. אז לשלום. זה קולגה שלך, חבר אפילו לשעבר. חבר לא גם בהווה, לא רק לשעבר. אוקיי, אתה מקבל את ה... אני חולק על רז בעניין הזה. אני חושב שאנחנו יודעים להודות בטעויות. תמר שאלה אותי בכל רעיון שהיא עשתה איתי ועשתה רבים, היא אמרה, תגיד לי טעות ועניתי לה, ואני לא אכנס לזה אבל עכשיו. אבל שנייה, מילה גרסטר, רגע, חשוב לי לחזור דקה. פירקתם אותה לחלוטין. חשוב לי לחזור דקה אחת אחורה, שלא תגידו שלא עניתי. הטענה כאילו קראו לסעדה אליי ללשכב, כלומר אני, והצעתי לו דמי שתיקה, היא פשוט שקר מתואב. האיש ביקש לפרוש, יש לי מייל שהוא כותב לי, אני מבקש לפרוש, קראנו לו ועשינו כמו שעושים, מסע ומתן על תנאי פרישה. הוא, אני חשבתי כבר אז שההישארות שלו במערכת בעייתית, הוא לא הסכים לקבל את המרות של מנהלת מחש. היו טענות מאוד קשות שאני לא אכנס, עובדה שבסופו של דבר הוא פתר. אני רוצה לשאול אותך לגבי דבר מאוד בוער שהיה בתקופת, לפחות האווירה הייתה בתקופת כהונתך. אותה חיילת שאומרת, אסיר ביטחוני אנס אותי בכלא גלבוע. זה קורה, זה נחקר, זה נסגר, על ידי מומי למברגר העתיק הזה, ואני שואל אותך, היום כשאתה שומע מה שהיא מספרת, האם שנתך לא נודדת? אני לא שמעתי על הסיפור הזה עד אתמול, אני מניח שהוא הגיע רק אחרי זמני, כי אם הוא היה בזמני,
די בטוח שהייתי שומע אותו. זה התרחש בזמנך, וגם החקירה הייתה בזמנך. אני לא יודע את הפרטים. אני אומר לך, לא כל תיק אני מכיר. אני מניח שתיק ברמה כזאת הייתי צריך להכיר, אבל כעובדה לא שמעתי על הסיפור הזה בכלל. המערכת נתנה לאסיר ביטחוני חיילת כטרף לטרוף בתוך בית כלא. יותר חיילת אחת, והעבירו שם שערות לבקשתו. אם הסיפור הזה נכון, זה סיפור מזעזע ברמות על. ומי שצריך לחקור את זה ולא להרפות עד שמגיעים לשורשי העניין, זו משטרת ישראל, שאני בטוח שצריכה לעשות את זה, ואני מקווה שתעשה את זה. אז איך נזכר התיק? אין לי מושג. אתה שואל אותי על תיק שאני לא מכיר. למברגר היה מאנשיך. יכול להיות. אתה יודע כמה תיקים יש בפרקליטות בשנה? אלפי תיקים. את התיק הזה בחיים לא שמעתי עליו. עד ששמעתי עליו אתמול או שלשום בחדשות. שני צן, תודה רבה לך. בבקשה.